מה נשמע חברים יקרים, אני שחר מהבלוג של פודי כרגיל, והיום אני הולך להראות לכם איך להכין קונכיות פסטה ממולאות בטרד, בצל מטוגן, גבינת פרמיז'ן מגורדת, כדורי בייבי מוצרלה בתוך הקונכיות, וכל זה יושב על רוטב עגבניות עשיר, טעים עם חומרי גלם הכי טובים שיש, עגבניות מגי, רסק עגבניות של מוטי, וואלה חגיגה בפה, מנה יפה, מפוארת. בקיצור, בלי יותר מדי לדבר, בואו נתחיל לבשל, תעשו מה שאני עושה ויצא לכם. בשלב הראשוני דואגים לעלי אורגנו ועלי בזיליקום טרי, אם יש לכם בגינה זה מבורך, אם אין לכם תקנו מהסופר, ואם אין לכם שתמשו בתבלין יבש. חותכים שני בצלים בגודל בינוני לקוביות קטנות. מוסיפים כ3 כפות שמן זית למחבת, מחממים ומזהיבים את הבצלים כמו שאמרתי על אש בינונית נמוכה, לא לשרוף אותם כמובן, להזהיב אותם. קודשים 6 שיני שום, מוסיפים לבצלים ומערבבים את הכל טוב טוב על אש בעוצמה בינונית, לא חזקה מדי, לא נמוכה מדי, ממש מספר דקות. ברגע שהבצל יזהיב מחלקים את הכמות ל2 בצורה שווה, וחצי אחד שומרים בצד בקערה, כי איתו נשתמש בעצם לרוטב עגבניות. בשלב הבא לוקחים חבילה אחת של טרד, מפרידים עלים מהגבעולים, את הגבעולים זורקים הצידה כי לא צריך אותם כמובן. ברגע שסיימנו להפריד את הכל, מוסיפים למחבת את הטרד. שימו לב אגב שמקודם הנמכתי את העוצמה של המחבת כשהשארתי את החצי השני של הבצל כדי שהבצל לא יישרף. מוסיפים קצת מלח לפי טעם, חצי כפית, כפית שטוחה, מה שאתם אוהבים. מערבבים את הכל עד שהטרד בעצם מצטמצם. ברגע שהוא מצטמצם, מעבירים את הטרד ואת הבצל למסננת, וממש לוחצים ומנגזים נוזלים. לא בעיה. שמים כמובן קערה מתחת שהנוזלים ירדו למטה לקערה. אחר כך לוקחים את הטרד והבצל ומעבירים למשטח עבודה, קוצצים את הכל עוד, נותנים קציצה יפה. אנחנו הרי לא רוצים חתיכות גסות במילוי של הקונכיות. ברגע שהכל נקצץ ואנחנו מנקים את הסכין יפה כמו שאני עושה, מעבירים את זה לקערה. ואחר כך חותכים את העגבניות. 8 עגבניות מגי חותכים לחצאים ואחר כך לרבעים. אני רוצה את החתיכות גסות, לא רוצה דקות מדי, אנחנו לא חותכים סלט פה. זאת המטרה, כמובן לא לזרוק את המיץ של העגבניות אחרי שחותכים. מוסיפים שמן זית למחבת, כ2-3 כפות, מחממים, מוסיפים את הבצל ששמרנו מקודם לרוטב עגבניות, ומוסיפים את העגבניות עם המיץ של העגבניות. ממש, מוסיפים את הכל, מערבבים טוב, מגבירים את העוצמה של האש לבינונית, ונותנים איזה מעיכה טובה לעגבניות, להוציא את המיצים שלהם. מוסיפים כחצי כפית מלח שטוחה וכחצי כפית פלפל שחור גרוס, הכל לפי טעמכם האישי, אפשר יותר אפשר פחות. נותנים ערבוב לכל התערובת הזאת, מוסיפים כפית אחת של סוכר חום דמררה שטוחה או לבן ומערבבים טוב את הכל. מוסיפים חצי כוס אחת של מים רותחים ומערבבים את הכל טוב. מוסיפים רסק עגבניות מרוכז איכותי, אני ממליץ על מוטי, לא זה לא קמפיין ממומן, או חברה איטלקית אחרת, ממליץ על משהו איכותי כדי שהכל יצא איכותי. נותנים ערבוב טוב להכל, כל תערובת העגבניות, אחרי זה מעבירים לעוצמה נמוכה, לבישול של עוד כ15 דקות עד להסמכת הרוטב. בינתיים מפרידים עלי בזיליקום ואורגנו מהגבעולים, וקוצצים גס. כמובן שאם אין לכם את העלים הטריים בהישג יד, אפשר להשתמש בכפית אחת של בזיליקום ואורגנו של תבלין יבש, זה גם בסדר. חשוב לשים לב שלא משתמשים ביותר מדי בזיליקום ואורגנו, כי התבלינים האלה מאוד דומיננטיים. מוסיפים לרוטב כמובן ומערבבים, מוסיפים עוד כחצי כוס מים רותחים, לכל התערובת של העגבניות והבזיליקום והאורגנו, מערבבים טוב, אם צריך מתקנים את הטיבול, למשל אני הוספתי עוד קצת מלח, לפי הטעם האישי שלי, מורידים את הסיר אחרי זה מהאש, ובינתיים עוברים לעבוד על התערובת של הטרד והבצל. כשהתקררה כבר מגרדים כחצי כוס פרמיז'ן איכותי, מערבבים את הכל, מבשלים את הפסטה, כחצי בישול, על דנטה, אנחנו לא רוצים שתיקרה ולא רוצים שתהיה מוכנה מדי, כי תתבשל אחרי זה עוד בתוך הסיר ברוטב בתנור. ממלאים את הקונכיות
לא ביותר מדי מילוי. ממלאים כמות סבבה. מוסיפים לסיר בצורה יפה. ומוסיפים כדורי גבינת בייבי מוצרלה בצורה יפה. שימו לב, זה מוכן לפני התנור. מכניסים לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות, לא גבוה מדי ולא למטה מדי. באמצע לכ-20 דקות. מוציאים, מוכן. המנה הזאת מוכנה. עכשיו נותנים כמה טאצ'ים קטנים, למשל אני הוספתי קצת פרמיז'ן, גבינה מגורדת מלמעלה. הוספתי עוד בזיליקום, מעין מטריית בזיליקום מלמעלה ליופי, תראו איזה יפה זה. המנה מוכנה, היא מריחה גם טוב. ואני אומר, הגיע הזמן לטעום. אז שיהיה בתיאבון גם לי וגם לכם. אם אהבתם את הסרטון תנו לייק, תירשמו לערוץ שלי כמנויים. אוהב אתכם המון ונתראה במתכון הבא. יהיה טעים, זה בטוח.